אהלן מעניינים, ברוכים הבאים לפרק החדש של סטודיו צ'קין. כאן איתי מעיין גרינשפון, מהבעלים של סטודיו צ'אלנג' באילת. אני ככה אשמח אם תוכלי קודם כל להציג את עצמך, לספר על הרקע שלך בתחום הכושר, ואז נמשיך לשאלות שהכנתי מראש. יאללה, מהמם. טוב, אז קודם כל, תודה שאתה מארח אותי בפודקאסט שלך, כבוד הוא כולו שלי. אז נעים מאוד לכולם, אני מעיין גרינשפון, בת 37, מאילת. כמו שאילן אמר, הבעלים של סטודיו צ'אלנג', סטודיו לנשים בלבד, אימונים פונקציונליים, פילאטיס, יוגה, כל היוצא בזה. אני כבר 10 שנים במקצוע. התחלתי פה באילת, שזה העיר בה גדלתי. ואז רציתי בעצם להתפתח, זאת אומרת, אימנתי כאן 2 בעיר, ואז רציתי להתפתח, אמרתי, טוב, איפה מתפתחים? בטח לא באילת. אז עזבתי את המרכז, והתחלתי לעבוד בסטודיואים, ולחוות ולעשות מלא קורסים, ולהיחשף להמון שיטות אחרות, ולמדתי בעיקר, למדתי גם על ניהול, וגם על תקשורת עם לקוחות, ומשם זה רק התפתח והתפתח והתפתח. ולפני 7 חודשים החלטתי לחזור הביתה לאילת. שנים רציתי לפתוח סטודיו משלי, שיהיה שלי, וזה אף פעם לא קרה. אם זה עניינים כלכליים, עניינים של יישום הדבר הזה במרכז, שאין משפחה ואין באמת את הגרעין שעוזר ככה, שאם אתה פותח עסק זה חתיכת דבר, אז אתה צריך שיהיה לך איזשהו גרעין לאחז בו, ולא היה לי את זה שם. אז החלטתי שאני חוזרת הביתה, ופתחתי פה, לקחתי ככה שכירות משנה, באיזה אולם כזה של נעמת, כמו מתנס כזה. ואז בעצם גם הכרתי אותך. דרך ארבוקס, התחברתי לארבוקס, לתוכנת ניהול, ופתאום הגיעו לי מלא לידים. כן, והייתי צרות של צריכה השירים. לגמרי, והייתי צריכה בעצם לסנכרן אותם למערכת, אז הפנו אותי אליך, ואני מאמינה שעוד מעט אנחנו גם נספר על זה, או שאתה רוצה עכשיו. אפשר עכשיו, כן, נספר על כן. כן. אז פניתי אליך, וכדי שתעשה לי את הסינכרון, היית מקצועי ברמות, גם מאוד אדיב, טיפלת בזה בשנייה, גם אחרי זה שהיה לי קצת בעיות וזה התנתק, אז גם פניתי אליך ועזרת לי ברגע. ו... ושם התחיל הקסם. הלידים שנכנסו, והטלפונים, והסטודיו שצמח. והנה, ממש עוד 5 ימים אני פותחת את המקום משלי. אני עוברת עם כל קהל הלקוחות שלי למקום גדול יותר, חדש, שיפצתי אותו מאפס. מקום משלי, הסטודיו שלי, החלום שלי שדמיינתי אותו שנים, חלמתי עליו. קורה. מדהים, אז דווקא מעניין אותי לשאול בנוגע לשכירות משנה. כמה זמן יצא לך להיות שם באותו סטודיו עד עכשיו? 7 חודשים. 7 חודשים. אז אם את יכולה ככה, באמת אני בטוח שיש כאלה שעדיין במצב הזה שהוא שלב מעבר, אני מתאר לעצמי, עד הרגע שאת יכולה להרשות לעצמך, שבו יש לך את הבסיס לקוחות שלך שהם עוברים איתך לסטודיו החדש, אפילו שהתכנים יישארו אותם תכנים והמאמנים ומאמנות אותם מאמנות. אז דווקא מעניין אותי לשמוע מה הקשיים הכי גדולים בשכירות משנה, זאת אומרת, מה הדבר שהכי הקשה עלייך להתקדם שם, ו... ומה הדבר שאת הכי מתרגשת בנוגע לסטודיו החדש שהוא שלך. אין בעיה. אז אני אתחיל באמת בסחירות משנה. קודם כל, סחירות משנה, זה תלוי מה לוקחים. אני אישית לקחתי מקום שהרצפה אליו פחות מיועדת לסוג האימונים שאני עושה. אני עושה אימוני טרמפולינה, וזה מוזיקה, וזה מסיבה, ואני עושה אימוני כוח. אז קודם כל הייתי מוגבלת במקום. לא יכלתי להביא לשם עוד ציוד. אז, והייתי צריכה ממש להסתדר רק עם כמה זוגות של דמבלים, טרמפולינות, מזרנים, גומיות, זאת אומרת, משהו נורא נורא בסיסי, ואי אפשר להתקיים עם הציוד הזה לאורך זמן. אז זה מהפן הזה של המקום, וגם אני מוגבלת בשעות בסוף, כי המקום הזה בעצם מיועד לאנשים מבחוץ שמזכירים את המקום לסדנאות, להרצאות, לפעילויות, הפעלות, אימוני כושר, אז זה לא רק אני שם. ואז אני צריכה כל יום
לקפל את כל הציוד שלי, וכשאני אומרת כל הציוד זה כל הכבלים של הרמקולים ושל המיקסר, ולהכניס הכל לתיק ולנעול את הטרמפולינות, ולדאוג בעצם שהכל יהיה כמה שיותר מוגן, כדי שלא גם ייקחו לי ציוד, כי אין שם מצלמות. אז אני לא יכולה לדעת מה קורה כשאני לא שם. רמקולים, אתה יודע, מערכת הגברה שעלתה לי כמה עשרות אלפי שקלים, נשארת שם, ואני תלויה בחסדים של היקום, שלא ייגעו לי בהם ולא ירפו לי אותם. אז זה אחד הדברים בסחירות משנה שקצת פחות נחמדים. וגם מבחינת זמני האימון, בסוף האולם הזה נמצא בשכונת מגורים. אז היו שכנים שהתלוננו על רעש, אז הייתי צריכה להנמיך. ממש גם באו אליי לסטודיו. אז כן, כן. ועכשיו בסטודיו החדש, זהו, זה לגמרי. מבחינת הסטודיו החדש, מה בעצם המרחק מהשכירות משנה? זאת אומרת, כמה זה יוצא רחוק משם? זהו, תשמע, בגדול, אם הייתי גרה בעיר גדולה, הייתי צריכה לקחת בחשבון את המיקום. בגלל שאנחנו גרים באילת, וב10 דקות אני מקיפה את כל העיר פעמיים, אז אני פחות, זה פחות עניין אותי. אני לא אשקר, האילתים, יש להם את העניין הזה של, אזור תעשייה, עד לאזור תעשייה, כאילו עכשיו זה עוד 2 דקות נסיעה באוטו, כן? אבל אין ספק שאם עכשיו חבר'ה מהמרכז שומעים אותי ומערים יותר גדולות, אין ספק שזה דיל ברייקר מבחינת מתאמנים. אם אנחנו בסחירות משנה וכבר בנינו קהל במקום מסוים, ואנחנו רוצים לפתוח סטודיו חדש, אבל הוא נמצא בקצה השני של העיר, סביר שאנחנו נאבד כמות של מתאמנים. אז זה משהו שצריך לקחת בחשבון מבחינת מיקום. אני פחות לקחתי אותו בחשבון. אם אנחנו מדברים על אילת, אז לא הייתי פותחת לצורך העניין באזור תעשייה החדש, שנמצא בשחורת, שזה נמצא מחוץ לעיר. אז שם לא הייתי לוקחת סטודיו, כי הייתי יודעת שזה דיל ברייקר, ולא היו באים. הבנתי, אז בנוגע לסטודיו החדש, בוא נתחיל מההתחלה, איך מצאת אותו, את המקום החדש? עכשיו את... באמת, בפוקס מטורף, אני בערך אחרי 4 חודשים שהייתי בסחירות משנה, כבר התחלתי לחפש מקומות. ולפני שהגעתי לאילת, לא ידעתי שיש כאן בעיה בתחום הנדלן המסחרי. בתחום הנדלן הלא מסחרי אין בעיה בכלל, יש מלא דירות, ההיצע מאוד מאוד רחב, אבל בנדלן המסחרי יש כאן איזה קטע, כי אני חיפשתי משהו מאוד מאוד ספציפי, חיפשתי מעל 100 מטר, אופן ספייס, שיהיה קרקע, ושיהיה במקום שאני יכולה לשים מוזיקה, ואף אחד לא יבוא וידפוק לי על הדלת ויגיד לי תנמיכי. אז זה היה מאוד קשה לביצוע, וממש הערכתי את החוזה, איפה שאני נמצאת בסחירות משנה, הערכתי אותו פעמיים. ובפעם השלישית אמרתי לה, תקשיבי, תאריכי לי אותו, אבל יש מצב שאני מוצאת מקום. עכשיו, אני אמרתי את זה, אבל לא האמנתי בזה, כי לא הצלחתי למצוא מקום. וזה היה רגע נורא מתסכל בחוויה. ופתאום, ביום אחד, חבר שלנו שהוא מתווך, התקשר ואמר לנו, יש מקום. עכשיו, אתה יודע, הלכתי לראות המון מקומות, וכל מקום לא היה רלוונטי. והלכנו לראות את המקום הזה, ומשהו הרגיש לי, כאילו נכנסתי, וכל הוויז'ן שלי היה לי מול העיניים, ודמיינתי את עצמי שם. זהו, אני שם, זה המקום שלי. מה היה שם בוויז'ן הזה שראית באותו רגע שנכנס, שמבחינתך זה לעומת מקומות אחרים שראית קודם? קודם כל, עלות השיפוץ. כבר אני ראיתי את הוויז'ן שהשיפוץ כאן לא יהיה כל כך המון, לא יהיה כל כך המון. זאת אומרת, אני ראיתי מקומות שעלות השיפוץ יכלה להגיע גם ל250,000 שקל, שזה המון. וואו. כן, וואו. זה המון. ראיתי מקומות ענקיים, עצומים, אבל כאילו אתה מקבל משהו שהוא אפילו לא יסודות, אתה מקבל משהו שהוא מתחת ליסודות, שאתה צריך לעשות הכל. פה אני ראיתי שיש כבר תשתיות, ויש מזגנים, ויש כבר... זאת אומרת, יש כמעט הכל, אני צריכה לעשות יותר קוסמטי. וקצת אולי לבנות קיר פה, ממש בקטנה. מבחינת החלל, המיקום, זה בדיוק מה שאני צריכה. השכנים מסביב, שמדהים. הכל קסם לי כזה, זה הכל כזה התחבר כמו חלקי פאזל שמתחברים, כזה.
ואז בעצם כשראיתי את הכל והיה לך את הוויז'ן הזה, אז איך את לבד התחלת לשרטט ולהחליט איפה לשים את הקיר, כל הדברים האלה, איך הלכת לנושא הזה? יש לנו חבר של המשפחה שהוא מעצב, הוא אדריכל. וקראתי לו ככה לייעוץ קטן, והוא נתן לנו ממש טיפים קטנים, תעשו את זה פה, תעשו את זה שם, תעשו את זה ממש בקטנה. ובעלי שיחיה באמת, יש לו ידיים, הוא איש עבודה, הוא מאוד וירטואוז, הוא יודע להסתכל על מקום ולגמרי לראות את הפוטנציאל שלו. והוא גם, אתה יודע, הוא חי איתי כל השנים האלה שאני רק חולמת ומדמיינת ומפנטזת ורואה איך אני מאמנת ואיך אני כותבת אימונים. זאת אומרת, הוא ראה את כל הדבר הזה קם. אז הוא ידע בדיוק מה אני רוצה. כמובן שהוא התייעץ איתי על דברים ואני אמרתי מה אני רוצה. אבל בגדול זה ככה. שוב, לא היה יותר מדי. הכל היה ממש בילד אין, רק לעשות קוסמטיקה ולייצר מהמקום הזה סטודיו. ועכשיו נגיד, אז אותם לקוחות שכבר היו לך, זאת אומרת, אם רגע נלך דווקא לשכירות משנה, כמו שאמרת, זה לא נשמע שזה כזה משנה מבחינתך בינתיים במעבר. איך התהליך אצלך בינתיים, זאת אומרת, של כל להביא את הליד, ליצור איתו קשר, מי מנהל לך את זה, אם את כך ממש לספר איך את מנהלת את הסטודיו במצב הנוכחי, ואם יש לך איזשהו שינויים שאת רוצה ליישם ברגע שיהיה לך את המקום שלך, או מבחינת שעות של אימונים, עכשיו תוכלי לפתוח בוקר עד הערב, אם רק את רוצה. אז האמת שאני עברתי קורס ניהול עסקי, עם יועץ עסקי, ככה שזה קורס כזה for life, שמאוד עזר לי ותרם לי לקבל את הכלים, אם זה מבחינת פרסום, שיווק, מחירות, ובעצם ניהול של הדבר הזה, כי אני ניהלתי סטודיו, ניהלתי צוות, אבל זה לא אותו דבר כמו שזה מקום משלך, ואתה צריך לדבר עם הלקוחות. אז אני יכולה להגיד שעד היום אני עושה הכל בסטודיו. אני מפרסמת ואני משווקת ואני עושה ואני מממנת ואני מדברת עם הלקוחות, משמרת לקוחות, הכל אני. אני אוהבת לעשות את זה, אני שנים עושה את זה, זה לא חכם, לא אשקר, חכם זה לא, אבל אני נהנית מזה בינתיים. כמובן שבסטודיו החדש, ברגע שאני אצליח להכניס עוד מאמנות, כי אני גם מאמנת את כל האימונים. עד עכשיו, בסטודיו החדש אני מכניסה 2 מאמנות, אחת פילאטיס ואחת יוגה, כי זה 2 תחומים שאני לא מוכשרת לעשות אותם, לא עברתי הכשרה אליהם. אבל זה מאתגר מצד אחד, מצד שני אתה מכיר כל לקוח שלך ברמת מה הוא עושה כשהוא קם בבוקר, ובאיזה שעה הוא הולך לישון. אני ממש יודעת עליהן הכל, איזה ברך כואבת לה היום, מה קרה לה אתמול. אני ממומשקת בתוכנת ניהול שלי עם עוד תוכנה של אוטומציות בוואטסאפ. אז יש לי אוטומציות בערך לכל פיפס, הן רק קמות בבוקר נושמות ויש אוטומציה שנשלחת אליהם, וזה מדהים כי זה בעצם האשת מחירות שלי או האשת שימור לקוחות שלי. אמנם אני בניתי את הכל וזה השפה שלי והן ממש מרגישות שאני מדברת איתן, אבל זה כלי שהוא שווה כל אגורה שאני משלמת. כל אגורה. ואם עד עכשיו עשית את כל האימונים, איך את מרגישה לקראת השלב הזה שבו את תתחילי בעצם להפקיד את המתאמנות שלך למאמנות אחרות, או שבכלל יהיו מתאמנות אחרות, כי זה תחומים שונים, איך הנושא הזה? זהו, אני צופה שגם הצטרפו המון בנות, אבל כרגע, אני כרגע עוד לא מעבירה שליטה, כי הבאתי רק לפילאטיס וליוגה שלא היה לי שליטה בזה, כי זה אימונים שלא היו. אבל כן בהמשך אני ארצה להעביר שליטה, כי יש גבול למה, כאילו, אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, אבל צריך גם איפשהו קצת חיים. אבל אני חושבת שאני אצליח, יש לי, אני אהיה חייבת ללמוד להעביר שליטה. זה לא פשוט. ודווקא, בדיוק, זה הנקודה שבאמת שלב קשה שאת מתחילה להוציא את זה עליו, ומבחינתך את חושבת שהשלב הקשה יותר הוא דווקא להעביר את האימונים, או שלהעביר את הניהול השוטף של הסטודיו? מה את חושבת שתעשי קודם? מבחינה של לשחרר שליטה? לא, אני אומר שאם את עכשיו, לצורך הדוגמה,
בראשון לפברואר מתחיל הפתיחה החגיגית של הסטודיו החדש, מתחילות להגיע אנשים וכולי. מה מבחינתך יותר חשוב לעשות קודם? להתחיל לשחרר את האימונים מעצמך, זאת אומרת שאת תתפני יותר, או דווקא להמשיך לאמן ולהביא מישהו או מישהי אחרת שינהל את שאר הדברים בשוטף, כדי שתוכלי לקחת יותר שעות, כי הרי את היית מוגבלת בשעות שיכולת לקחת בשכירות משנה עד עכשיו, אז נניח עכשיו תרצי לפתוח יותר שעות, את תצטרכי לג'נגל יותר דברים במקביל, עם פחות שעות, כי את גם תאמני יותר, בשאיפה כמובן. שאלה מצוינת. תראה, מצד אחד, אם אני מביאה עכשיו מאמנת שתיקח יותר אימונים ואני אתעסק בשירות לקוחות ובשימור לקוחות, אז אני צריכה להכשיר אותה בקטנה, כאילו הכשרה של יותר מה האג'נדה של הסטודיו, איך אני רוצה שתתייחסי ללקוחות, זאת אומרת, מבחינת יחס. להביא מישהי לשירות לקוחות ושימור לקוחות, זה כבר לתת לה הכשרה של איך לדבר עם הלקוחות, כי אני מדברת איתן, אני מצליחה מאוד מאוד לזהות עם מי אני מדברת ובאיזה שפה לדבר איתה. אם זה בשפה קצת יותר עממית, או בשפה קצת יותר רשמית, או... אני גם נורא מדקלמת את הסטודיו שלי, כי אני נורא מאמינה בו. אז אם אני מביאה אשת שימור לקוחות ושירות לקוחות, היא חייבת להאמין במוצר, ואם היא לא מכירה את המוצר, יש כאן בעייתיות. זה לא כמו... לא זה, אבל זה לא כמו נועה קירל שמשווקת את יס. אף אחד לא בטוח שהיא מחוברת ליס. נקודה מעניינת. אז אוקיי, אז אם נגיד את עכשיו כן נותנת דוגמה, מה זו האג'נדה הזאת שאת היית רוצה שכולן ידברו בשפה שלך? זאת אומרת, מה זאת השפה שלך? השפה שלי זה שהסטודיו שלי מדבר לנשים בלבד, לחזק אותן, האימונים יחזקו אותך מבפנים החוצה. לפעילות היומיומית, לחזק את הגוף, להגמיש אותו, על מנת שהוא יישאר איתך לאורך זמן. אני לא מדברת אף פעם לא על הביקיני, לא על הקיץ, לא על רווח בין הרגליים, לא על ריבועים בבטן. זה פחות מעניין. אני פונה גם לאוכלוסייה שכבר עברה דברים, הרי גוף האישה שלנו מהרגע שאנחנו מתבגרות ונכנסות לגיל ההתבגרות, אנחנו משתנות. הורמונים, עניינים, ואז זה מגיע ללידה, בסוף אנחנו מגיעות לגיל המעבר, וזה בדיוק מה שהסטודיו שלי מדבר. להתחזק מבפנים החוצה, להרגיש טוב. להרגיש טוב זה לא רק להסתכל במראה ולאהוב את מה שאני רואה, אלא זה ללכת ולהרגיש טוב. עכשיו, הקילוגרמים ירדו, זה חלק מהתהליך, זה חייב לבוא. הג'ינס שתקוע כבר שנתיים בארון יעלה עלייך בשלב מסוים. אבל לא זאת המטרה. וזה בדיוק מה שקורה בסטודיו, כי נשים מגיעות, והן פשוט מרגישות טוב עם עצמן, הן עפות על החיים, הן עפות על עצמן. אני מדבר איתך נשים שכבר בנות 45, 50, שכבר די סגרו את הבסטה, יש ילדים והכל, אבל משהו בבפנים שלהן כאילו התפספס. וזה מה שהסטודיו שלי עושה, הוא מרים את הנפש ואת הטוסיק. אז איך בעצם את עושה את הרמה הזאת? כי להרים את הטוסיק זה אנחנו יודעים, זה הרבה סקווטים ותזונה. מבחינת להרים את הנפש ולתת להם את הביטחון העצמי, זה קצת יותר מעניין לשמוע. אז קודם כל אני דואגת להיות תמיד במעקב עליהן, על האימונים שלהם. כמו שאמרתי, התוכנת ניהול שאני מחוברת אליה, אז יש אוטומציה כזו שכל שבוע ביום ראשון בבוקר מקבלות הודעה כל הבנות שבשבועיים האחרונים העלו את מכסת האימונים שלהן. זאת אומרת, נשלחת להן ממש הודעה של וואו, לפני שבועיים הצלחת להגיע לשני אימונים, ושבוע שעבר הייתי ב3 אימונים, אני גאה בך להתמדה, כל הכבוד, זה לא פשוט, עם שגרה, ילדים, עבודה, בית, להגיע ולבחור בעצמך, אז זה היחס האישי. זה באימונים עצמם, שיש המון הומור והמון בדיחות, לעתים זה גם בדיחות כזה גסות, אז הן נורא אוהבות את זה, וזה נורא מרים את האנרגיה. זה הדיוק שאני מכירה אותן, ואני יודעת בדיוק להתאים להן את האימונים, שלא יעשו להם כואב בגוף שהן לא יכולות ללכת, אלא אנחנו קוראות לזה בסטודיו כאב מתוק, שאנחנו נהנות מהכאב הזה, זה כאב שאנחנו אוהבות להרגיש. אז כל הדברים האלה, הן נכנסות לאיזושהי תקופה קשה. אתה יודע, אנחנו אנשים, המחזוריות שלנו מאוד מאוד מלווה בתנודות במצבי הרוח,
ויש תקופות מצב הרוח קצת יותר ירוד, אז אני דואגת להיות שם ולהרים לה ולהזכיר לה שזה תקופות וזה עובר. קודם כל זה נותן הרבה ערך מוסף כי גם אני עברתי דברים והספורט הציל אותי, וגם אני אישה, אז אני יודעת מה היא עוברת. זאת אומרת, יש כאן הבנה דו-כיוונית שהיא לא יכולה להגיד את לא מבינה אותי, אני כן. כולנו חוות את אותו דבר. אז אני חושבת שהתמהיל של כל הדבר הזה מביא את ההתרוממות נפש הזו בצורה יחסית מהירה. ואם עכשיו בעבר אמרת שיצא לך כבר לנהל סטודיו גם במרכז, ועכשיו את באילת, אמרת על נושא המרחק שאין מה להשוות, אילת מאוד קטנה, אבל אם יש עוד הבדלים שאת מרגישה בין אם זה ברמת האימונים, ברמת הציפיות, מה את חושבת שההבדלים בין המתאמנות שיש לך פה עכשיו, שאת ככה מרימה להן, לעומת המתאמנות שאולי יצא לך לפגוש בסטודיו במרכז? טוב, הנושא שהכי קורה כאן באילת זה מי שלא יצא מאילת לא מעריך את המרחקים שצריך לנסוע פה. כי אני לצורך העניין הייתי מאמנת ביבנה, והיו אנשים שהיו מגיעים אליי מראשון לציון, מאשדוד, אנחנו מדברים פה על יותר מ-20 דקות נסיעה לכיוון. אז כאילו, ופה, אתה יודע, הן אומרות לי אזור תעשייה, זה, ופה, ושם. אוקיי, אז זה השוני הכי גדול. אבל מבחינת, נקרא לזה, איך אני אקרא לזה? מבחינת להיות, ברכה לי המילה, חדורת מטרה ולבוא, וכאילו להתמסר, הנה זאת המילה שחיפשתי, להתמסר. האילתיות מאוד מאוד מתמסרות, אני חושבת שבאילת יש המון חוסר של כל המתכון הזה, גם של יחס אישי וגם של אימונים באמת שמותאמים לכל אחת. אז פתאום הגעתי והבאתי את זה, אז יש כאן התמסרות מטורפת. גם במרכז הייתה התמסרות מטורפת, אבל אף פעם לא היה לי שם סטודיו משלי כדי באמת לתאר. אין ספק שהמתאמנים שם מאוד התמסרו אליי ומאוד היו איתי, ואם נגיד אני הייתי חולה או בחופשה והייתי צריכה לחפש החלפות והיה החלפות, לאו דווקא היו מגיעים להחלפות. היו אומרים, זאת לא מעיין, אני לא בא. אבל כן, זה אני חושבת שוני מאוד גדול. מבחינת המסירות, האילתיות פה זה משהו פנומנלי. מהמם. ומבחינת הסטודיו לנשים בלבד, זה התחיל בגלל הסיבות שאמרת, שבאמת כל הגוף משתנה והרבה יותר, את מבינה אותן ויותר קל לך, מה שנקרא, להתמודד עם המצבים השונים, או שזה פשוט ככה יצא? זאת אומרת, אם זו החלטה שקיבלת בכוונה, ממש החלטה שקיבלת, או שככה יצא פשוט וזרמת עם זה? אז בעצם זה האמת, שאת לא מאמנת גברים. זהו, במרכז כן אימנתי גברים, אימנתי בסטודיואים שהם מעורבים, גם נשים, גם גברים, וזה ממש מגניב לאמן גברים, כאילו הם מאוד התחברו אליי והכל היה בסדר וממש כיף. ובאמת לפני שגם הגעתי לאילת, כשכבר קיבלנו את ההחלטה לחזור והתחלנו לעשות את כל התהליכים, אז אמרתי לעצמי, לא, אני אפתח סטודיו מעורב. מי שלא תרצה, לא נורא. אז אמרתי, רגע. לא, בוא נלך על הנוחות רגע, כי בסוף זה לא מטעמי דת, זה יותר מטעמי נוחות, אתה יודע, אנחנו מזיעות וכאלה וזה, וזה נורא נחמד. גם באילת יש כאן, אין הרבה סטודיואים לנשים בלבד, שמציעים רק נשים בלבד, וזה נותן איזושהי תחושה טובה יותר, כי המון נשים מתביישות להגיע בכללי להתאמן. יש לא מעט דתיות גם, יש לי לא מעט מהקהל הדתי. ואז כשהגעתי החלטתי שזה יהיה סטודיו לנשים בלבד. גם מהסיבות האלה אגב שאני אישה, אני מבינה, אפשר הרבה יותר לדבר בשיעור, השיח בשיעור יהיה הרבה יותר פתוח, מאשר אם גבר יעמוד לידי ואני אדבר איתו
על כל מיני דברים שמתרחשים לאישה, וגבר הדבר היחיד שהוא רואה שקורה לאישה זה המצבי רוח שלה. הוא לא יכול להבין שום דבר אחר. אז זאת הסיבה. אבל אני מתכננת לפתוח אימון לגברים בלבד. אז כן, יש תכנון כזה, פשוט משהו שהוא עדיין בהפרדה. הבנתי. זאת אומרת, זהו, רציתי לבדוק אם זה לא משהו קשור לדת או משהו כזה, לא, שזה זה לא לא היה... קשור לדת מהבחינה שלי בכל אופן. אין לי בעיה להתאמן עם גברים, הכל בסדר, אבל נטו עניין של נוחות, רק נוחות. מהמם. ואם ככה, זאת אומרת, בינתיים עדיין לא שנים, אבל אנחנו רואים בינתיים בחודשים, אבל מתוך המתאמנות שיש לך, אם יש משהו שאת יכולה להגיד, מעבר לאותן הודעות אוטומטיות, שאני בטוח שזה גם עושה את ההבדל, מה גורם להן להתמיד ולהצליח, ואפילו כמו שאמרת, להגיע במצב של 2 אימונים בשבוע ל3 בשבוע, שאנחנו כולם יודעים כמה זה קשה להגיע ל1 בשבוע, אם נדבר תכלס, אז איך את בעצם גורמת להן לעבור את העלייה הזאת ולהתקדם ולהשקיע, באמת למצוא את הזמן לעצמם? אז קודם כל זה גם השיחות שאני עורכת איתם, לא קשור להודעות אוטומציה, זה גם השיחות שאני עורכת איתם, והערך המוסף שאני נותנת להן בעצם באימון עצמו. זה האווירה בסטודיו, שהן רואות שהן מתאמנות עם אותן נשים, בנות גילן, הן לא מתאמנות עם איזה, אתה יודע, ילדות בנות 16 שלבושות בטייץ וגוזיית תואמים ומצטלמות מול המראה, זאת אומרת, זה סטודיו באמת לנשים, נשים שעברו דבר או שניים בחייהן. ונוצרו גם המון חברויות בסטודיו, גם עם בנות כאילו שהכי לא קשורות וואי, סליחה, קיבלתי הודעה מרגשת, סליחה. אז הן רואות את כל הדבר הזה, ומרגישות, והן כאילו, הן מצפות להגיע. הן גם עושות את הכל באותו יום כדי להספיק להגיע לאימון. אז זה גם האווירה, וזה גם ההסתכלות על האנשים שמתאמנות איתן, וזה גם איפשהו אני גם זוקפת את זה קצת לזכותי, אני לא שקר. לא, אמרת משהו על השיחות והערך המוסף. יש משהו ספציפי שאת יכולה כן לשתף, חוץ מהבדיחות הגסות שציינת? לצורך העניין, יש לי לא מעט חולות בפיברומיאלגיה בסטודיו. ואני דואגת אחרי כל אימון, גם שהן מנויות אצלי חצי שנה, מהיום הראשון שהסטודיו פעיל, אני דואגת אחרי כל אימון לשאול אותן, איך אתן מרגישות? איך הגוף? יש כאבים? אם אני יודעת שמישהי הגיעה עם מצב רוח מאוד מדוכדך, אז גם יום אחרי האימון היא מקבלת ממני הודעה באופן אישי, זה לא אוטומציה וזה לא כלום. איך את מרגישה? הכל בסדר? איך האימון? מה הוא עשה לך? וזה גם נותן לי פידבק להבין מה האימונים שלי עושים. מעניין. אבל איך את מצליחה לזכור את כל את כל ההודעות שצריך לשלוח? ניסיון של שנים, כי גם כשהייתי מאמנת בסטודיו של חדרי כושר לצורך העניין, אז היה לי קבוצת וואטסאפ עם המתאמנים, אבל עדיין היה לי קשר ישיר איתם, ידעתי בדיוק מה עובר עליהם, ואיך ולמה וכמה, זה הגיע למצב שהם הכל מנוהל דרכי מלבד הכסף. הכסף עובר לחדר כושר, אבל הכל מנוהל דרכי. אני יודעת למה הם לא מגיעים, אם הם לא מגיעים, איך הם מגיעים. מעיין, אני מאחר בכמה רגעים, זאת אומרת, קודם כל יש לי גם זיכרון מאוד טוב. אז אני זוכרת שעכשיו רינת לצורך העניין, היא ככה וככה וככה. אני זוכרת, אני גם תמיד עושה מעקב, אני כל היום על המחשב, אני עובדת על המחשב כל היום. אז אני במעקב, חשוב להיות במעקב אחרי העסק שלך ולגרום ללקוחות להבין שאתה בשליטה. יש פה מי ששולט. בכיף. ואמרת שגם עד עכשיו את מנהלת לעצמך את השיווק, וכרגע את עושה הכל לגמרי לבד. אז איך התחלת, איך הסתדרת עם זה בהתחלה? כי אני זוכר שבשיחה הראשונה שלנו, הכל התחיל מזה שהיה לך מבול של לידים שהגיעו, ומעניין באמת לשמוע מה עשית שעבד כל כך טוב, אולי מישהו אחר ככה ייקח מזה איזשהו טיפ. קודם כל עשיתי את הקורס ניהול עסקי של נועם קפלן, שאני ממליצה ממש בחום לכל מי שמאזין, באמת קורס מבורך, ושם הוא לימד אותנו הכי בפשטות, באמת בחיים לא חשבתי שזה כזה קל, כי בעבר שהיה לי עסק טרמפולינות נייד, אז לקחתי חברת שיווק שתעשה לי את השיווק.
והייתי בטוחה שזה משהו מאוד גרנדיוזי, והייתי משלמת להם באמת אלפי שקלים בחודש, ופתאום הוא לימד אותנו לעשות את זה בקורס, ואמרתי, לא יכול להיות שזה כזה קל. ועם התרגות הנכון, ועם בחירת קהל היעד הנכון, ועם בחירת המודעה הנכונה, והמלל הנכון, אה, מגיעים לתוצאות מאוד יפות. עכשיו בוא, שוב, אני בעיר מאוד מאוד קטנה, שהפילוח שלה הוא מאוד קטן, ואין לי... זאת אומרת, זה לא כמו שעכשיו אתה רוצה לפרסם נגיד ברחובות, ופתאום יכול לזלוג לך לירושלים, כי לא עשית תרגות נכון. פה אין יותר מדי לאן לזלוג, לאן לזלוג? להיות וטעה, כאילו. אז זה כאילו בפן של עיר קטנה. אבל יש עוד ערים קטנות שזה יכול להיות גם רלוונטי, אבל בכלל, עם התרגות הנכון וקהל יד, פתאום פשוט הוצפתי בלידים ברמה שבתוך יומיים 250 לידים נכנסו לי. יש לידים שעד היום לא חזרתי אליהם. פשוט לא, אין. אז מבחינת התרגות הנכון, את אומרת ברמת המודעות עצמן, או שאת מאוד מאוד ספציפית ברמת מי הקהל יעד שלי? אני רוצה נשים בגיל ככה ככה, אני רוצה שהם יהיו במצב כזה, איך את מנהלת את זה? אני ממש בוחרת רק נשים מגילאי 18 עד 60. יש מודעות שאני גם עושה 65 פלוס, שזה ילך גם לגיל השלישי, כי עכשיו הכנסתי פילאטיס ויוגה. אם זה מודעה של סרטון, אז שהסרטון לא יעבור את ה-30-40 שניות בגג, ושיהיה קצר וענייני. ממש קצר וענייני, עם הפרטים שצריך, עם הנעה לפעולה בסוף, יצירת עניין. זה מה שאני מקבלת פידבקים מהלידים שמגיעים אליי, שנורא נורא קסם להם הסרטון, משהו משך אותם בלשלוח לי מיד הודעה, להשאיר פרטים. וזה לוודא שעושים את הכל נכון, וזה, תכל'ס זה פעם אחת עושים את הטופס, ומשם זה לגמרי זורם. לא, זה מעניין, כי אני חושב שזה בין היתר כן גם קשור כמה סטודיו כאלו יש באילת, שבאמת כנראה יודעים לעשות את הקורס ומבינים את הקמפיינים. כאילו שבעיר כמו תל אביב זה הרבה יותר קשה, צריך ממש להילחם על התשומת לב וכל הזמן לחדש ולהיות על הדברים. אז מעניין אותי ככה, אם ניקח רגע בעלת סטודיו צעירה שבדיוק גם גרה באילת ורוצה ללמוד ורוצה להצליח להגיע למצב שיש לה מתאמנות משלה, אם היית לוקחת את כל הדברים שאמרת וזקקת איזשהו טיפ אחד, כי אני לא יודע אם אפשר, אם את יכולה ללמד או להסביר למישהו להיות עם זיכרון טוב כמו שלה, זה משהו מאוד כללי וקשה לשכפל את זה, אבל אם יש משהו שפרקטית היית יכולה להגיד, הנה זה משהו שאם תעשו, תוכלו להגיע לסטודיו מלא במתאמנות שאוהבות להגיע והסטודיו גדל. קודם כל, תדאגי לעשות את מה שאת עושה מתוך שליחות, ולא מתוך הרצון להרוויח יותר כסף, כי זה יבוא ביחד. אבל אם את מרגישה שאת עושה משהו בשליחות, עד הסוף. ולא להפסיק ללמוד. לא להפסיק ללמוד, לשאול שאלות, ללכת לקורסים, לצפות בסרטונים, להעשיר את הידע שלך, את הידע על גוף האדם, שזה משהו מאוד חשוב, כי כמו שאמרת מקודם, אנחנו יודעים איך להרים את הישבן, סקווטים, היפ-טרס, דדליפט, הישבן עולה. אבל מה המכניקה, מה הפיזיולוגיה, מה קורה באמת בפנים? איך תסבירי עכשיו למתאמן שלך, אם עכשיו היא באה עם כאבים? אז ללמוד על פציעות ספורט, וללמוד על כאבים, וללמוד. לא להפסיק ללמוד אף פעם. אף פעם. את גם עד היום ממשיכה ללכת עד היום. להשתלמויות? עד היום אני לומדת השתלמויות, צופה בסרטונים, קוראת מחקרים, אני בעיקר עובדת על מחקרים. הכל, אני לעולם לא אגיד, אוקיי, טיפ חשוב, לכל מאמני הכושר באשר הם. אם יש משהו שאתם לא יודעים, תגידו, אני לא יודע. חשוב. אני מתאמנת שלי שואלת אותי, ואני לא יודעת, אני אומרת לה, תשמעי, אני לא יודעת, אני מתייעצת עם איש מקצוע, חוזרת אלייך עם תשובה. אין משהו, אבל אם אתה יודע ב100%, לך על זה. תן את הטיפ שלך. ואת אומרת טיפ חשוב בנוגע ללא יודע, כי מניסיון את אומרת שהרבה אנשים לא יגידו סתם? בטח. הבנתי. לא, אני מסתכל בגדול, שמענו על כל השאלות.
ובאמת רוצה להגיד לך ככה תודה רבה על הזמן, אני ממש מעריך את זה שעלית, אני יודע שאת גם תכף צריכה ללכת, וזה היה ממש כיף לדבר. ובהצלחה בסטודיו החדש, אם מישהו מגיע לאילת, סטודיו צ'אלנג' לנשים בלבד, אני בטוח שזה אחלה סטודיו. אני אולי בקבוצת גברים אם יצא לי אני אבוא. כן, אם יצא לי. אלוף, אילן, המון תודה שאירחת אותי, באמת, הכבוד כולו שלי. ובאמת, אני ממש שמחתי, וזהו, תודה רבה לך על הזמן, אני ממש מעריך את זה. שיהיה יום טוב, בהצלחה לכולם. ביי ביי. ביי.